שלום וברכה. פרשת השבוע, פרשת שמות. פרשה הראשונה בחומש שמות. למעשה, חומש שמות הוא החומש היחיד שאין לו, אין לו אבא, אין לו שם. חומש בראשית זה חומש כביכול האבות. חומש ויקרא זה הקורבנות. חומש במדבר זה הפקודים. ודברים זה משנה תורה, שזה מסיים את כל, את כל התורה וסיכום. ואלה הדברים. מה זה חומש שמות? אז אומרים חז"ל, אבל אומר גם הרמב״ם, למעשה חומש שמות הוא חומש של הגאולות והגאולה. השיעבוד והגאולה. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו, ואחר כך ויקום מלך חדש ממצרים אשר לא ידע את יוסף. מתחילה השיעבוד של עם ישראל. אבל אחר כך, לאחר מכן גם יש לנו את פרשת בשלח, ויהי בשלח פרעה. כשעם ישראל יוצא מצרים. איפה שמתחיל השיעבוד, שמה אנחנו נתחיל רק את הגאולה. תמיד במקום הכי נמוך שם ישראל היה. הוא ידע להתלונן, אבל הקדוש ברוך הוא שמר עליו בכל מקום שהוא נמצא. אנחנו, השבת גם כן, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב. זה השבת, היום חמישי בערב ויום שישי, זה הילולת מרן אביר יעקב אבוחציר, ראש משפחתנו, זכותו יגן לנו, שכתבו בדמנו במצרים, הבאים מצרימה, את יעקב. רבי יעקב רצה להיקבר במצרים, אחרת הוא היה יכול להיקבר גם בארץ הקודש. משהו קטן מפיתוחי חותם, דברים שאומרים בשמו. אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, מצרימה, גימטריה, שכינה. את יעקב, יעקב ראשי תיבות, ייחוד, ענווה, קדושה וברכה. כשאנחנו עושים את הדברים האלה בייחוד, לאחד לשמו את ברך, ובענווה, וכמובן בקדושה, ובברכה אמיתית, אנחנו נזכה לקבל את השכינה, שזכותו יגן עלינו ועליכם, אמן ואמן. שבת שלום ומבורך.